אנסה, בת 21 מתל אביב. כשהייתי בת 15, הייתי בחתונה משפחתית, ושם ראיתי בחור מהחוק שלא הפסיק להסתכל עליי ולא הפסקתי להסתכל עליו, למרות שלא היה קשר בינינו, למרות שלא דיברנו. הייתה לי הרגשה שאני מכירה אותו מ-15 שנים, מאז שנולדתי. אולי זו הייתה הרגשה של ילדה קטנה מטומטמת, אבל אהבתי את ההרגשה. אחרי חודשיים, בת דודה שלי, שהיא גם בת דודה שלו, היא באה אליי, והיא מספרת לי שהוא רוצה להכיר אותי, ומאז שהוא ראה אותי, הוא התאהב. ואז שאמרה לי, זה היה היום הכי, הרגשתי שנולדתי. היינו מדברים כל הזמן, שעות, ממש. היה לי כיף. הייתי מרגישה שזה בשבילי כל העולם. לא היה לי אימא, הוא היה אימא בשבילי. אני באה ממשפחה מוסלמית. אבא שלי לא קיבל את זה בכלל, והוא אמר לי, אם הוא יהיה הבן אדם היחיד בעולם, זה לא יהיה בשבילך. אם את לא תעזבי אותו או תתפרדי ממנו, אז אני אהרוג אותו. אז השארתי את זה בלבי, וכל הזמן הייתי נלחמת עם אבא שלי, אבל בסופו של דבר לא עזבתי אותו. ושהוא ידע, הוא הלך אליו. והתחיל לריב אותו, ואיים על החיים שלו. אז לא ישנתי כל הלילה. התחלתי לחשוב על החיים שלו. אכפת לי גם מהחיים שלו יותר מהחיים שלי. אכפת לי יותר ממנו. אז פחדתי שבאמת יקרה לו משהו. אז חשבתי שזהו, שזה כבר הזמן שנתפרד. הייתי במצב של מתה. לא הייתי בחיים בכלל. הרגשתי שהנפש שלי יצאה. שמישהו לקח לי הלב מתוך הגוף שלי. והייתי חודשיים כל הזמן מתעלפת, לא אוכלת, לא שותה, עד שהגעתי לבית חולים, ואושפזתי שמה. חבר שלי ידע, סיפרו לו, ואז הוא בא לבקר אותי. הסתכלתי בעיניים שלו, ראיתי אותו כמה שהוא מתגעגע. הרגשתי שאני עכשיו לא חולה, אני בריאה. בריאה מכל מה שאפשר. אחרי שיצאתי מהבית חולים, דיברנו קצת, חזר הקשר קצת, אבל לא איך שהיה. בגלל שהוא יודע שאבא שלי לא רוצה אותו, אז כל המשפחה שלי לא מקבלת אותו. 1.5 שנה, ואנחנו נפרדנו, אבל הוא עדיין איתי. והוא יהיה איתי כל העולם, עד שאני אמות. עד שתצא אולי הנשמה שלי, אז הוא יצא איתה. הוא פעם הבטיח לי שנתחתן, מהשמיים ירדו ורדים. הלב עדיין אותו לב, האהבה עדיין אותה אהבה. זה לא משנה אם אנחנו התפרדנו. אני אהיה שלו לתמיד ולעולם. רק הוא.